what the fuck? 300,000 מנויים! וואו! מה קורה חברים? סגרתי 300,000 מנויים ולכבוד זה החלטתי לערוך ולוג ספיישל שיסכם את כל השנה האחרונה. השנה האחרונה הייתה מלאה בחוויות חדשות, חברים חדשים ואני למדתי על עצמי המון, אז החלטתי באמת לסכם ולתמצת את הכל לבלוג אחד. תודה רבה שאתם עוקבים, אני מקווה שתהנו מהבלוג וצפייה נעימה. Oh my god, משימה בלתי אפשרית היא התרסקות. אתם רואים כתומים נגד שחורים? אני אעזור לך להחליט באמת, אעזור לך. יא ב... אתה צפוף פה איתי. לא!
יום. דקה! מה? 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 מה אתה? אתה דפוק! לידור, אתה גמור אצלי!